בעזרת השם יתברך, נראה לדבר הן בענייני הזמן והן בענייני הפרשה. היום כידוע היה ראש חודש טבת, והגאון רב חיים פלאג'י זצ"ל, כידוע בספרו מועד לכל חי, מדגיש בכל חודש וחודש מה העניין המיוחד דווקא לאותו חודש. אומר בסימן כ"ח בספר מועד לכל חי, בחינת חודש טבת, בחינת נצח. כך הוא אומר. ביאור הדברים, במה זה מתבטא אצלנו? שיתאמץ יותר שלא להפסיק בתלמוד ולא יעשה ביטול תורה. בחודש הזה, כמו שיגיד לקמן, זה נוהג בכל החודשים כולם, אבל בחודש הזה במיוחד, שלא להפסיק בתלמוד, ועל זה אמרו בגמרא רעים, שמי שיושב באמצע הלימוד שלו פוסק מדינה, כתבו על זה דברים חמורים, שחלילה יאכיל אותו גחלי רתמים וכולי, אני לא רוצה להאריך בזה. מספרים על גדול אחד שעבר פעם בבית המדרש וראה שניים שיושבים ומפטפטים באמצע הלימוד. יושבים לומדים, גמרא פתוחה לפניהם, אבל מדברים סתם פטפוטים בעלמא. עבר, אמר להם, בתיאבון. אמרו לו, סליחה כבוד הרב, מה בתיאבון? אנחנו לא אוכלים כלום, מה יש פה בתיאבון? הספר פתוח לפנינו. אומר, כן, אבל אני רואה שאתם פוסקים מדברי תורה ועוסקים בדברי שיחה, ואז זו אמרו בגמרא שמאכילים אותו לעתיד לבוא רתמים וכולי וכולי, אז שיהיה לכם בתיאבון. צריך לדעת את זה, אדם פותח את הגמרא, הוא נמצא עם בורא עולם, ועכשיו זה צריך להיות לימוד נקי לכבוד הבורא יתברך. לכן מזהיר שלא להפסיק בתלמוד, זה דבר ראשון, ושלא יעשה ביטול תורה. החודש הזה זוכה מתושייה למצוות לימוד תורה, וגם ישתדל לגמול חסד, כי תורה וחסד הולכים ביחד. הגמרא אומרת במסכת סוכה בתושייה, תורת חסד על לשונה, תורה וחסד הולכים ביחד. לכן המצווה תמיד להיות עוסק בתורה ועוסק בגמות חסדים, בפרט בזמננו. הזכרתי פעם מה שמבואר במסכת אבות דרבי נתן, יש שם סיפור על רבן יוחנן בן זכאי, שהיה נשיא ישראל בתקופה היותר קשה לבית ישראל, בזמן מלחמת רומא עם ישראל, חרבו בית שני, והוא היה המנהיג עיני העדה, והלך עמו תלמידו רבי יהושע, רבי יהושע בן חנניה, שהיה עוד עובד במקדש, כמו שהגמרא אומרת, משוררים, שוערים וכולי, הוא היה לוי והיה עובד במקדש. והנה הם עוברים אחרי החורבן ליד בית המקדש, רואים שהכל שרוף, הכל חרב, והתחיל רבי יהושע בוכה. אמר לו רבו, רבן יוחנן, בני יהושע, על מה אתה בוכה? אומר, כבוד הרב, מה אתה שואל אותי שאלה כזו? הנה תראה, מקדש חרב, הכל שרוף, הכל נחרב, לא אבכה. אמר לו, בני, אל תבכה. מה הפירוש לא אבכה? בית המקדש? ונקרא לבנון. ולמה נקרא שמו לבנון? שהיה מלבין עוונותיהם של ישראל. כך אומר הגמרא. מקום הזה שהיו מקריבים בו קורבנות, זה היה עניין של לכפרה, מלבין עוונותיהם של ישראל. אז לא אבכה, הפסדנו כזה דבר גדול, כזה אור עצום, איך לא אבכה? אמר לו, בני רבי יהושע, דע לך שגם עכשיו, גם עכשיו אחרי שחרב המקדש, יש לנו כפרה כמותו. מה זה, עכשיו יש לנו כפרה? אין מזבח, אין בית מקדש, מה כפרה? אמר לו, כן, גמילות חסדים, הוא מה שאומר הנביא הושע, חסד חפצתי ולא זבח. מה אני רוצה? חסד, שאדם יהיה טוב ומטיב לבריות, בכל המובנים, הן בממונו, הן בגופו, הן בדיבורו, והחסיד רבן יונה זצ"ל בשערי תשובה מעריך הרבה. כמה אפשר לעשות חסד עם השני? רק קצת לב, קצת התבוננות. אחד אומר, טוב, איך אני אעשה חסד? אני, אין לי בקושי, יש לי לעצמי, עד שאני מפרנס את עצמי, אתה רוצה שאני אעשה חסדים עם אחרים? איפה יש לי? אין לי. טוב, יכול להיות שהוא צודק. אומר רבנו יונה, יש חסד שיכול להיות גם בדיבור. מה הפירוש? אומר, יכול להיות שבאמת מצבו הכלכלי לא מאפשר לו להיות גומל חסדים בממונו. אבל יש לו קשרים, הוא מכיר את ראובן, מכיר את שמעון, מכיר פה, מכיר שם, בא אליו אחד, אומר, תעזור לי, אין לו ממה לתת לו כסף, נכון?
אבל הוא יכול לקשר אותו ולחבר אותו לאלה שיכולים לעזור לו. זה גם כן חסד. הגם שהוא בעצמו לא נתן כלום, כי באמת הוא דחוק ואין לו, אבל בזה שהוא מקשר אותו ומחבר אותו לאחרים, שהם יכולים לעזור לו, זה עצמו חסד נפלא. הרי לך אופן שיכול בדיבור שלו לפעול הרבה. כבר סיפרתי פעם, שמספרים בספר תנועת המוסר, על הגאון רב שרי מסלן זצל, שבא אצלו גם כן מישהו עני ודל וביקש ממנו עזרה, ולא היה לו, הרב עצמו היה יותר עני מהעני הזה. אז אמר לו, אין לי, אבל בוא אני אגיד לך מה אני אעשה לך. מה? אני אלמד אותך שתי דרשות, פלא ופלא, ואתה תלך בבתי כנסיות, ככה המנהג אז בזמנם, היה הרב דורש שם, איזה חכם שבא, ואחר כך היו עושים לו מגבית. אז אתה תשתמש בשתי הדרשות הללו, ותלך מבית כנסת כזו, לבית מדרש כזה, ושם ייתנו לך לדבר ולדרוש, ואחר כך יעשו לך את המגבית, והנה יהיה לך מזה להתפרנס. אחד שאל אותי, אז למה רק שתי דרשות? שיגיד לו יותר, יגיד לו 5, 10, למה שתי דרשות? אמרתי לו, אולי, אני לא יודע, אבל הדרשה הראשונה עוד זוכרים, אחר כך שוכחים, אז יש כבר דרשה אחרת, ואחר כך יכול לחזור על הראשונה עוד הפעם. ככה זה הכלל. אני לא צריך יותר מאשר שניים. על כל פנים, תראה, אין לי, באמת אין לי. אבל הוא חשב, מה אני כן יכול לעזור לו? במה אני כן יכול לתת לו? בוא, אני אלמד אותו שיהיה הוא הדורש. נמצא שהגם שאין לנו עכשיו בית מקדש, הרב המקדש בנות הרבים, אבל יהיה רצון שיבנה במהרה בימינו אמן. אמן. אבל יש לנו, כמו שאמר לו רבן יוחנן לתלמיד, אל תבכה, אל תבכה. יש לנו כפרה כמותה. מה? חסד, חפצתי ולא זבח. אם יש לנו את זה, זה דבר גדול. לכן בחודש הזה, תמיד צריך, אבל בחודש הזה אומר הרב, השתדל לגמול חסדים עם העניים ועם תופסי תורה. תופסי תורה, דהיינו אלה שלומדים, עמלים, אברכים וכיוצא בזה, שיהיה עוזר בדבר הזה, השתדל יחד עם לימוד התורה, שלא יפסיק בתלמוד ולא יעשה ביטול תורה, גם השתדל לגמול חסד עם העניים ותופסי התורה, ויעסוק בתורה לשמה, השתדל באמת ללמוד תורה לשמה, בלי שום, כמו שלא לשם כבוד, לא לשם שום תכלית אחרת, רק לעשות נחרות, נחת רוח לבורא, כאשר ציווני השם אלוקיי, כמו שמפרש רש"י. והשתדל בחודש הזה יותר ממה שנזהר בשאר חודשי השנה. בכל הזמנים, בכל העיתים, צריך, כמו שאמר הרב, להתאמץ בתורה, להשתדל בחסד. אבל בחודש הזה, כיוון שלפי בחינתו, לפי עניינו של החודש הזה, צריך להשתדל בעסק התורה יותר ממה שנזהר בשאר חודשי השנה. עוד מוסיף רב חיים פלאג'י זצ"ל, ובחודש הזה מה טוב אם יוכל להשלים חי פרקי משנה בכל יום. בדורות שלפנים היו הרבה מתאמצים בדבר הזה, שלא יעבור עליהם יום בלי ללמוד חי פרקי משנה. אני עוד הכרתי זקנים כאלה שהיה להם את הקביעות הזו של חי פרקי משנה בכל יום. לנו זה קשה. כל מיני סיבות, אבל לפחות שיקבע לעצמו סדר משניות לכל אחד. סדר משניות, כמה משניות בכל יום, זה מטהר את הנפש, מזכך את הנשמה, בפרט היום שאין לנו תירוצים. יש משניות עם פירושים ופירושי פירושים ואפילו ציורים. אז זה ודאי יכול לעזור לכולם. אחד אומר, אני לא מבין. אבל היום כבר קשה התירוץ הזה. שיקבע לעצמו, יראה ברכה גדולה בעמלו, ואמרו משנה, אותיות, נשמה, מתאר את הנפש במיוחד. מרן הבית יוסף שהיה קודש קודשים, עטרת תפארת הפוסקים, אמרו, כך ראיתי לפי בספר אמרי אמת, שכל מה שזכה למדרגה הגבוהה שלו, שהיה לו הקביעות העצומה בלימוד משניות. כך מעיד עליו. למרות שהיה פסקן ועוסק בשולחן ערוך, טורים ובית יוסף וכו', אבל היה לו קביעות עד כדי כך שמכוח לימוד המשניות זכה להיות עטרת תפארת הפוסקים ונגלה לו המגיד. מגיד זה מין מלאך פרטי שנברא לאדם מכוח תורתו, שהוא מקודש, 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 יחד עם עמל תורה, אז נברא לו מלאך שבא ומלמד אותו חידושי תורה מן השמיים, ויש שם הרבה גילויים וסודות מפליא לעשות. וגם בא, אומר לו מוסרים, לא יאומן, לא יאומן, מי שרואה שם את המוסרים, שאומר לבית יוסף, למרן, זה קשה להאמין, אומר לו, למשל, דוגמה מה שראיתי שם, אומר לו, למה עקרת רגל אחת בלא להרהר בדברי תורה? שומע מה אני אומר? לא אמר לו, למה הלכת כמה קילומטרים בלי דברי תורה? לא, עקרת רגל. פירוש חצי פסיעה, לא היה דעתו בתורה. ברגע, בפסיעה השנייה, כבר היה חושב בתורה. לא, למה בעקירה של הרגל הראשונה לא היה לך דברי תורה? תראה על מה בא ומוכיח ומלמד אותו. פלאות, ועוד יש שם הרבה דברים, אפלה ואפלה.
וכל זה ממה? מכוח לימוד משניות, וכדאי לכל אחד באמת להתאמץ, שילמד כל יום 2-3 משניות, יועיל לו, יעבור ככה על כל התורה כולה. כי בגמרא אין לנו ביאור על הכל, יש לנו 36 מסכתות, אבל אין שם למשל במסך בסדר זרעים, בגמרא, בתלמוד הבבלי, יש רק על משנה, על פרק, על מסכת אחת, על מסכת ברכות, אבל יש אחר כך פאה, ואחר כך אורלה, ויש אחר כך עוד מסכתות, מעשה ראשון וכו'. על זה אין כלום, כיוון שבבבל לא עסקו בזה, כיוון שלא נוהג בחוץ לארץ. בירושלמי יש על זה ביאור, על המשניות. אז מה, רק על מסכת ברכות ידע? אז כך, במשניות יש לך היקף על הכל. קודשים, טהרות, הכל יש. במשך הזמן, אדם לומד עוד משנה ועוד משנה, קונה. אז לכן אומר, ישתדל בחודש הזה, אם יהיה יכול כל יום חי פרקי משנה בכל יום, ואפילו אין לו פנאי. אנחנו עסוקים, כל אחד תוריד בתרדות שלו, ידחוק עצמו, יתאמץ יותר. והוא מוסיף עוד טעם, אומר, כי הרי ידוע מה שהביאו בשם ספר יצירה, שיש, כך כתוב שם, י' ב' מזלות, י' ברקיע, י' ב' שבטים, י' ב' חודשים. ושם מסדרים כל אחד כנגד אחד. אומר, חודש טבת, מי הוא בשבטים, מי כנגדו? אומר שם, חודש טבת, שבטו אשר. אשר, בן יעקב, הוא המקביל לחודש הזה, חודש טבת, והמפרשים מעריכים ורחיבים מה בדיוק שייכות אחד לשני. כל פנים, שבט אשר. וכן כתב בספר עמודי שמיים, הגון יעבץ, כך כותב בסידור שלו, והרי ידוע מה שאמרו, ואשר שמנה לחמו, דרשו שמנה אותיות משנה, שמי שרגיל בלימוד משניות, עומד אשר בפתח גיהנום, ולא נותן לו להיכנס ומציל אותו משם. כך הביאו מהקדמונים. לכן, בחודש הזה, דייקה, תמיד צריך, אבל בחודש הזה יותר ויותר להתאמץ בלימוד המשניות, יען שבטו, כיוון שהשבט הזה המכוון כנגד חודש טבת, זה אשר, ואשר שמנה אותיות משנה, למצילו מגיהנום כנודע. וגם בימים האלה, כך היו עושים הרבה, היו עושים את התיקונים, תיקון שובבים וכולי, התעניות, אומר, וזה תיקון גדול, לימוד משניות, זה תיקון גדול לכל העוונות, לכל הפגמים, וגם מה טוב שייתן שמן למאור בחודש הזה, כיוון שהשמן זה היה הברכה של אשר, כמו שאמרה הגמרא במנחות, אז אדם שנותן שמן למאור בבתי כנסיות, בבתי מדרשות, אשרה ואשרה חלקו. היום אין לנו שמן, אבל אפשר באופנים אחרים להיות מי שיהיה בבתי מדרשות אור גדול, ואז אומר, יעלה לרצון. זה דבר גדול. אם כן, למדנו מה התפקיד שלנו דייקה בחודש הזה, יותר משאר הזמנים. כמובן, כמו שהוא הדגיש הרב, בכל זמן ובכל עידן צריך שאדם יהיה גומל חסד, ולא רק גומל חסד, אוהב חסד. יש אחד שעושה, אבל לא די בזה. כמו שאומר הנביא, מה שהביא אותו החפץ חיים, אהבת חסד. שיהיה בליבו כל הזמן את הרצון וההשתוקקות להיות עוזר ומטיב לבריות. מערך הזה הצער רב חיים ויטל כותב בספר שלו בשערי קדושה, שצריך האדם להתעונן ולבכות, אם עבר עליו יום ולא היה בו פעולה של גמילות חסדים. נהיה לך היום הזה בלי חסד, זה לא יום מנוצל. שצריך שיהיה מפריע לו, איך היום הזה עבר ולא עזרתי, אם בממון, אם בגוף, אם בדיבור, בחיוך, מאור פנים, דבר גדול. העולם אומרים, אמרנו את זה הרבה פעמים, חיוך לא עולה כסף, אבל הוא שווה מיליונים. אדם שמעודד את השני, משמח אותו, מראה לו פנים שוחקות, זה לפעמים נותן לו כזה שלווה וכזה נחת, שיותר מכל דבר אחר. אז אם עבר יום ולא היה, אז הוא צריך להיות מצטער, מתעונן. אוי, איך היום הזה עבר עליי בלי תורה, בלי חסד. ככה מביא מערכו. לכן, בחודש הזה בדייקה, להתאמץ ולהשתדל במה שלימד אותנו הרב. זה מענייני היום. עכשיו, נחזור גם כן לענייני הפרשה. הרי ראינו מה שהרב מלמד אותנו, מה צריך להיות משתדלים תמיד, בפרט בחודש הזה. יש לנו פה שאלה גדולה, עמדו עליה כל רבותינו המפרשים. מה העניין הזה שיוסף הצדיק עושה עם האחים שלו לכאורה מין מעשה אכזריות, וצועק וגוער ומה שעשה עם הגביע ועם כל הדברים הללו, עד שיהודה נכנס לעובי הקורה והיגש אליו יהודה וכו'. מה רצה, מה מכוון?
בפעולה הזו של יוסף, מרגלים אתם עם הגביה, מה רוצה פה? נקימות? חס ושלום. אין לנו אופן כלל לצייר את מעלת השבטים, שבטי יה, שמהם יצא כל בית ישראל, מה מעלה, מה הקדושה, אין ציור, אנחנו במחלם כבודנו, אנשים קטנים, לא נוכל להקיף בשכלנו, רוממות וקדושת ונשגבות שבטי יה, יותר ממלאכים. אז מה עושה פה יוסף? מרגלים אתם, בא בטענות, מחבא את הגביע, מה רוצה כאן? למה עשה את זה? אומר בספר כלי יקר, בפרק מבית פסוק שביעי, ישתומם כל משכיל. מה ראה יוסף על ככה לצער את אחיו חינם? לא עשו כלום. באו בשביל שהיה רעב נורא, אין מה לאכול. יעקב אבינו עליו השלום שולח אותם. באו, עשו כיבוד אביהם. פתאום מתחיל בעלילות. מה זה? מה ישתומם כל משכיל? התורה, שמה לימדה אותנו את הדברים האלה? סתם שנקרא את זה ככה ונעבור על זה? צריך להוציא מזה לקח, צריך להוציא מזה מוסר. מה כתוב פה? וגם, למה לא גילה ליעקב אבינו, שהוא חי 22 שנה, יעקב אבינו בצער נוראי, הסתלקה ממנו שכינה, כמו שרש"י מביא, ועברו המפרשים, יעקב אבינו לא השיח דעת, רגע אחד מיוסף. טרוף טורף יוסף, אוי, אוי, אוי. אם רגע אחד לא היה בצער הזה, מיד הייתה חל עליו שכינה. מיד היה רואה ברוח הקודש יוסף חי. אבל כל אותם 22 שנה, תעשה כמה ימים זה, כמה שעות זה, לא השיח יעקב מהצער הזה שיוסף, אכן, טרוף טורף יוסף. אז למה? תלך לשלח לו שליח, תגיד לו, אני פה במצרים, אתה מוזמן לבוא אליי, אני משנה למלך, אני הכל, אתה רואה בפרשה שלנו, כל פעם שומעים לפרעו, קשו אל יוסף, לכו אל יוסף. ואתה מה? אני מלך מצרים במילואים, אתה מבין? עכשיו יש לנו פה ממלא מקום, תקשו אליו. קשו אל יוסף. אז למה לא מודיע לו? קשה לשלוח שליח לארץ ישראל? יודיע לו, מה הבעיה? אז מה? גם זה צריך ביאור. אומר, הכל הולך עם חשבון, והכל הולך עם הסכמת שמיים. אומר, נראה לי, כך אומר בעל כלי יקר עליו השלום, היה רב גדול בפראג לפני 300 שנה, מה שלא גילה יוסף לאביו שהוא חי, לפי שחשב יוסף, אם הקדוש ברוך הוא אינו מגלה לו, גם הקדוש ברוך הוא ראה את הצער הגדול שיעקב אבינו, יכול להיות גם כן לא יודע לו, ישלח לו מלאך, ישלח לו מישהו, יגלה לו. אם כן, הקדוש ברוך הוא רוצה בצערו. יש כאן הסכמה מן השמיים שרוצים את הצער של יעקב. טוב, מה, למה מגיע לו צער כזה 22 שנה? אלא, כמו שאמרו רבותינו, מידה כנגד מידה, שאותם 22 שנה, 20 שנה בבית לבן, שנתיים לקח לו עד שהוא חזר מחרן לארץ ישראל. גם זה צריך ביאור למה לקח שנתיים. על כל פנים, 22 שנה נמנע מיעקב לעשות כיבוד אב. לכן הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה, ולכן נגזר עליו 22 שנה, מידה כנגד מידה. ואם כן, איך יגלה יוסף מה שהקדוש ברוך הוא מכסה? אם הקדוש ברוך הוא מסתיר ולא מגלה את זה לאבא שלי, ליעקב אבינו, אז אני אעשה, אני לא יכול לגלות. שהרי מצא בשכלו, יוסף התבונן, עיין והבין, שעל אביו נגזר צער כבית שנים שלמים מיום ליום כנגד אותם 22 שנה שלא קיים מצוות כיבוד אב. אז אם כן, אני גם כן לא יכול לגלות. אז לא בשביל לצער, אין לי עניין להכאיב לאבא שלי שאני אוהב אותו אהבת נפש. אבל אם בשמיים מסתירים, אז אני לא יכול לעבור על רצון שמיים, כי כאן יש עניין של תיקון. מידת תשובתו לפי מידת משובתו, כמו שלמד אותנו רבנו יונה. הכל הולך לפי הכלל הזה. ומה שהאדם חלילה חיסר או קלקל או פגם, שם צריך להיות התיקון. ואם פה היה חסר 22 שנה תביעה דק מן הדק על יעקב למה לא עשה כיבוד אביהם, אז אם כן אני לא יכול לגלות, לכן שתק. אבל אחר שנשלמו, אז נתוודה יוסף אל אחיו, וכבר יכלו להביא את יעקב אבינו למצרים, כמו שבפרשה כתוב. עכשיו, הבנו את זה, אבל מה עם האחים? הרי אמרנו שמה רוצה יוסף מהאחים שהוא כל כך מעליל עליהם ותובע אותם, מה רוצה מהם? אומר פה דבר נורא, כל המפרשים אומרים הולכים בכיוון הזה. הרב, כלי יקר, אברבנאל ועוד,
יוסף הצדיק, כשמו כן הוא, הוא צדיק, וכל מה שעשה זה לטובת האחים. מה פירוש? מה שציער יוסף את אחיו, מה ששאלנו, מה עליהם בעלילות, מרגלים אתם, מה מרגלים אתם? לא נכנסו למצרים, צעד אחד לא הפסיקו, לא הספיקו להיכנס, מרגלים אתם. אם הוא היה רואה אותם מסתובבים ליד הבסיס צבאי סודי, אני מבין, יש רגליים לדבר. אבל עדיין לא נכנסנו, אנחנו רק עכשיו הגענו למצרים, רק עוברים, נכנסים למצרים, נתפסים, מרגלים אתם. מה אתה רוצה? מה? מה שציער יוסף את אחיו, עשה כל זה דבר אחד, למרק אבונם, שיהיה להם פה את הסבל בעולם הזה, וזה ינקה אותם ויצחצח אותם לעולם הנצח. במה שמכרו את אחיהם, והרי גדול אבונם מנשוא, והם צריכים מירוק ואיסורין, מידה כנגד מידה, וקרוב לזה פירש רבי יצחק אברבנאל. כך אומר בעל כלי יקר. ועכשיו הוא מראה איך הכל מכוון זה כנגד זה. ואני מוסיף על דבריו ולפרש את כל הפרטים, להראות איך הכל היה בחשבון ובדקדוק, והכל למען דבר אחד, שיהיה להם כפרה על האבון הזה שהם מכרו את יוסף אחיהם. העלילה הראשונה, מה טען עליהם? מרגלים אתם. כי הם חשבו את יוסף מרגל ומרחל. לשון רכילות, לשון רגיל, מרגל, שהולך כפרש רשי בחומש, הולך מרגל. מה אומר רובן על שמעון? מה שמעון אומר על רובן? ומעביר מאחד לשני, מרחל ומרגל ביניהם. חשבו את יוסף, שהוא מחפש אליהם מומים, ובא לאבא שלו ואומר, כך וכך עשו, כך וכך עשו. ולמה כל זה? כדי שהוא יהיה הממשיך של יעקב. ככה חשבו האחים, לא לפי האמת. מה פירוש? הם ראו, פעם הרחנו בזה הרבה מספר אפיקי יהודה, עכשיו אני אומר בקיצור, הם ראו שיש בבית אברהם, בבית יצחק, מהלך של ברירה, בוררים. מה פירוש? לאברהם אבינו היה כמה בנים. היה את יצחק, והיה את ישמעאל, והיה את בני קטורה. מי היה הממשיך לבית אברהם? יצחק, בנו יצחק. והשאר, כל אחד, ישמעאל לגיהנום, והם לשלח אותם לארץ קדם, אבל הממשיך אחד. בררו את יצחק מכל האחים. טוב, ליצחק גם כן היו שני בנים. אחד יעקב אבינו, ואחד עשיו. מי הממשיך? למי הוא גילה את התורה? למי? ליעקב. ועשיו, אז זה למדברה. זרקו אותו. נמצא שיש פה ברירה. יעקב הממשיך לבית אברהם, לבית יצחק. ועכשיו הם רואים גם כן כדבר הזה לכאורה. יוסף, אבא שלו מכבד אותו יותר מכל אחיו, עושה לו קטונת פסים. הם רועי צאן, והוא נשאר אצלו ומלמד אותו תורה. אוהו, אז יש כאן מהלך עוד הפעם. זה נבחר לשמש את האומה הקדושה, והשאר החוצה. ועוד רואים שחולם חלומות ומספר עליהם סיפורים, אז הם הבינו שהוא פה בוחש בגדרה, לפי הבנתם. זה טעות, אבל לפי הבנתם. חשבו את יוסף, הולך רכיל, מרגל, לראות ערוות אחיהם, לכן גם ראו שהוא בא אליהם, מתקרב פתאום, אתה נשאר בבית, מה אתה בא אלינו? בדיינה, מה זה? אתה בטח בא לחפש עלינו לילות, בא לחפש עלינו איזה דברים, לספר לאבא. כך הם פירשו את מה שהוא בא, הם לא ידעו שאבא שלח אותו לראות מה שלומם. הם חשבו שרצונו להתקרב אליהם כדי לרגל, לבדוק, לראות מה הם עשו, ויחזור להביא דיבה לאביו יעקב. הנה הוא בא, בא לחלומות הזה, מי יודע מה הוא מתכנן. ואם כן, יהיה רכילות, והרכילות לאיפה מביאה? עד שפיכות דמים, כמו שאומר הפסוק. אנשי רכיל היו בך, למען שפוך דם, כך אומר. הרבה פעמים מרכילות זה מתחיל ומגיע לרציחה. כמו שאומרת הגמרא, שאחד שמדבר לשון הרע מדבר רכילות, גורם ששלושה נהרגים. המדבר והשומע וזה שדיברו עליו, הביאו ראיות.
מה שהיה אצל דואג וכו' וכו' כידוע. הנה כמו שהפסוק אומר, אנשי רעך למען שפוך דמנו. אז אתה רוצה לתכנן עלינו דברים כאלה, לשפוך את דמנו. לפיכך, בטרם הוא, יוסף, קרב אליהם להרוג אותם, הם התנחלו לעמיתו. אמרו, עד שתעשה לנו את זה, אנחנו נעשה לך את זה. הבא להורגך השכם להורגו, כמו שאומרת הגמרא. לכך נאמר, ויזכור את החלומות. קודם שאמר אליהם מרגלים אתם, לפני, בפרשה שעברה, לפני שיוסף צועק אליהם מרגלים אתם, באתם פה לרגל אחרינו, כתוב שם בפסוק שהוא זכר את החלומות. שמה התורה מספרת את זה? לפי שזכר החלום שחלם לו, תסובנה אלומותכם. ואז הם הבינו גם כן, שהוא סיפר את החלום הזה אליהם, למה הוא מספר להם את הדבר הזה? תסובנה אלומותכם, אתם מסובבים אותי, מה, מה זה הסיפור? או כל מרגל שהולך מסבב את כל העיר, מחפש איפה הפרצה שאפשר להגיד לאויב שייכנס לעיר שלנו, לגלות לו מאיפה קל לכבוש את העיר, מאיפה קל להיכנס לנחם. וגם הם עשו כך, נכנסו בעשרה שערי העיר, סחור סחור. הם לא נכנסו בשער אחד, זה כבר עצמו מרמז משהו, מרגלים. וזה הסיבוב בא, כמו שאומר הפסוק שגילה לנו, להשתחוות לאלמותו של יוסף, בסיבוב. ואז העליל עליהם מרגלים אתם לראות עוון, לראות ערוות הארץ בתם. וכל זה למה? אומר, בזה נתמרק העוון שהם חשבו את יוסף למרגל. לראות את המעשים שלהם ולעליל אצל האבא, ולכן השליחו אותו. שהוא תן מרגלים אתם. אותם בין שעשת נגד מידת, מידת תשובתו לפי מידת תשובתו, וזה נתחפר לו. עכשיו, עוד, מה הם עשו בפסוק בפרשה שעברה? השליחו אותו לבור, ולא סתם בור, חשים ועקרבים יש בו, מסוכן. אומר, וכנגד מה שהאחים השליחו את יוסף לבור, גם הוא עשה להם אותו דבר. כמו שכתוב בפסוק, ויאסוף אותם אל המשמר. פירש רש"י, בית האסורים. מה זה בית האסורים? דהיינו בור. כמו שכתוב אצל יוסף, ויתנו אל בית הסוהר. יוסף אמר, שמתם אותי בבור, אז אם כן, גם אני פה הכוונה בבור, אשים אתכם בבור, כמו שפירש רש"י. ויוכרח רש"י לפרש כן, אם היה באיזה בית משמר, איזה חדר, הכניס אותם לאיזה חדר, לא איזה בור, לא היה מידה כנגד מידה, הכל היה בחשבון. מה שעשיתם לי צריך להיפרע, ובזה יהיה התיקון, ובזה ימורק העוון, ואתם תנצלו מהעונש לעולם הבא. וגם, מה כתוב? ויקח אותם את שמעון. למה דווקא שמעון? שיקח מישהו אחר, ייקח את יהודה, ייקח את אשר. למה? כי אמרו רבותינו, שמעון השליחו לבור. לכן הוא לקח אותו גם כן. ואמרו דרך וידוי, על אשמים אנחנו, בפרשה שעברה, כשהם רואים מה שקורה, אז הם אומרים, אבל אשמים אנחנו, כשראינו איך אחינו מתחנן אלינו, ואנחנו הלכנו אותו ביד חזקה. והזכרנו מה שאמרו המפרשים, הספורנו ועוד, שלכאורה האחים, הצדיקים הללו, שעברו 20 שנה מזמן המכירה, מזמן מכירת יוסף, עד שניתה התפיסה הזאת, עברו 20 שנה. למה? כי 12 שנה הוא היה בבית סוהר, ואחר כך היה אחרי השנתיים האלה שהיה החלום של פרעה, מה שהוא יצאו אותו, תעשו חשבון, ואחר כך 7 שנים של שני הסובע, הראה לך 19, ואחר כך שפרץ הרעב, השנה 20, וברגע שהם נתפסים, מה הם אומרים? מגיע, חשבון יש פה, עשינו עוון לפני 20 שנה. תשמע טוב, עם מי יש לנו פה עסק, איזה צדיקים, איזה קדושים. אדם עשה איזה עוון לפני 2-3 שעות, הוא זוכר את זה? כבר שכח, נגמר. מה אתה רוצה? ופה 20 שנה חלפו ועברו, ברגע שהם אומרים, אבל אשמים אנחנו, אנחנו אשמים. זה לא לחינם, כי אנחנו גם כן עשינו כך לאח שלנו, התחנן אלינו ולא עזרנו לו, לא עזרנו אותו. טוב, 20 שנה? מי זוכר מה שהיה לפני 20 שנה? אני אעשה את תשובה עכשיו לפני 20 שנה, מה שהיה? 20 שנה היה לי תשליך כבר, מה אתה רוצה? כבר נהייתי צדיק, מה? 20 שנה עשינו תשליך. לא, הם מיד זוכרים.
ועל מים, על מים תובעים את עצמם, הוא התחנן. רגע, מה אתה תופס את התפל ולא תופס את העיקר? אתה צריך להתוודות על זה, חטאתי, עוויתי, פשעתי, ריבונם תסלח לי, שמכרתי את האח שלי. על זה הם לא אומרים, על זה הם לא עושים וידוי. הם עושים וידוי על מה? על מה אשמים אנחנו? שראינו אותו בצרת נפשו ומתחנן אלינו ולא רחמנו עליו. לכן גם כן לא מרחמים עלינו. כי על המכירה הם לא מתחרטים. כי הם אחזו שהמכירה בצדק, הוא רודף, הוא רוצה לנשל אותנו. אנחנו נלך החוצה, נהיה רועי צאן, והוא יהיה הממשיך של בית יעקב, כמו שהיה אצל אברהם, כמו שהיה אצל יצחק. על זה הם לא התחרטו. אבל סוף סוף אח מתחנן. למה צריך ללכת אותו ביד חזקה באזור הנטויה? על זה היה הצער שלהם. הרי 20 שנה מיד תופסים וקולטים, על זה קיבלנו את העונש. אז אומר לך, אבל אשמים אנחנו, ושמעו שיוסף אמר את האלוקים אני ירא, רואים שהוא באמת מדבר ככה, אז על זה היה הבידוי שלהם והחרטה והתשובה. אומר הכלי יקר, עוד ראו שכך הוא, שהרי גמל חסד עמהם ושלח רעבון ביתם ולא עיכב רק את שמעון. היה הכניס אותם לבית סוהר, השאיר אותם שם. לא. רואים שיש לו את מידת הטוב, מידות החסד. הוא אמר, תשמעו, אני משאיר פה את שמעון, אתם כל אחד ואחד ייקח את התבואה, אתם במצב של רעב, מחכים לכם בבית, כל אחד ילך לכם תמיד שלום, שמעון יישאר פה משכון עד שתחזרו ותביאו את בנימין וכו'. אז הם ראו פה שהוא הולך איתם בהנהגה גם של חסד. הוא לא הולך איתם באכזריות, משאיר אותם שם וכולם מותו ברעב. לא. גמל עמם חסד ושלח רעבון ביתם, נותן להם ממלא את השקים וכו', ולא עיכב כי אם את שמעון. אז אם כך, זה עצמו מלמד שכל מה שקרה איתם זה לא בגלל שהוא מושל אז, הוא מעליל, בא בעלילות ברשע. אם היה בעלילות ברשע, יכל לעשות אותם, לתלות את כולם גם כן. לא. רואים שיש לו כאן הנהגה של חסד, הנהגה של טוב, הוא דואג להם. אחד יישאר ואתם כולכם תחזרו לבית וכו' וכו'. הרי הוא ירא אלוקים. ואם כן, אז למה קרה לנו הסיפור הזה? אלא ודאי שעוונותיהם ייתו אלה. לכך היו מתוודים אחר שאמר את אלוקים אני ירא. ולא קודם, כשנתן אותם במאסר. כי ראו עין בעין שבמידה שממדדו, כך נמדד להם. עכשיו הבנו את הטענה של מרגלים. מה עם הגביה? אומר, הגביה, העלילה הזו של גביה, מה שהוא טען עליהם, איפה גביה, גנבתם לי וכו', כדי שעל ידי זה יהיו בחשש עבדות, כמו שהם אמרו על עצמם, הננו עבדים לאדוני. למה? זה הם יהיו עבד כנגד מה שמכרו את יוסף לעבד. עבד תחת עבד, וזה יהיה הכפרה הגמורה. ככה מפרש הכלי יקר, ויש כאן עוד מוסיפים המפרשים דבר נכון. הרי הם מכרו את יוסף הבן של רחל. לפי כמו שהסברנו, רצה יוסף לראות מה הם יעשו עם בנימין, שהוא גם כן הבן השני של רחל. האם הם יהיה אכפת להם מבנימין? להגיד מה, זה לא הבן של אמא שלנו. אנחנו כולנו בני לאה, והוא בן רחל, מה ענייננו? יהיה מה שיהיה, זה לא אכפת לנו. לכן הוא כל הזמן אומר את בנימין, את בנימין, את בנימין. לראות מה יעשו האחים בעבור הצלת בנימין. מה הם אמרו לו? אמרו לו, תשמע טוב. אם אתה לא נותן את בנימין, אז תדע לך ברור, אתה אדוני מלך מצרים. באנו או להרג או להרוג. אנחנו את בנימין לא נשאיר אצלך. תהיה פה מלחמה, וכמו שכתוב במדרש, שלח אותם יהודה, שלח את נפתלי, אמר לו, רוץ, תראה כמה שווקים יש בעיר פה, וככה חילק, אני אקח שניים, כל שבט ייקח אחד, וככה אנחנו עושים סיום עם סעודת סיום. אתה מבין? אז שתדע לך, לא באנו פה למסחרים, לעניינים, להרוג או להרג עד, עד, עד חורמה. דהיינו שהם יראו בעליל, במפורש, שהם רוצים להציל את בנימין. זה בדיוק מידת תשובתו כנגד מידת משובתו. במה שמכרו את יוסף בן רחל, הנה התיקון להציל את בנימין בכל אופן, בכל צד שיהיה. אז אם כן, מה שעשה יוסף, זה היה, כמו שאמר הרב, כמו שאברבנאל אומר כל המפרשים, זה בעבור תיקון
לחטא הזה של המכירה, של החטא הזה של התחננות, הכל היה מחושב, הכל היה מדויק, ואז כשהוא אומר להם, אני יוסף אחיכם, אז זה היה בהלה הגדולה והפחד הנורא, ולא יכלו אחיו לענות אותו, ואמרו בגמרא, אמרו במדרש, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. מה? בשעה שהקדוש ברוך הוא יבוא לכל אחד ואחד, ויאמר לו, כמו שהיה פה, כמו שהיה פה, אמרו, אמר אבא כהן ברדלה, במדרש רבה, פרשת צדיק ג', פה בבראשית רבה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. יוסף קטן של שבטים, תעשה חשבון, הוא נולד מאוחר, יש הרבה אחים גדולים ממנו, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. נבהלו, ברכה נשמתם אמרו, נבהלו. אם כך, כשיבוא הקדוש ברוך הוא, ויוכיח לכל אחד לפי מה שהוא, שנאמר בספר תהילים, הוכיחך ואיכה לעיניך על אחת כמה וכמה. עד כאן דברי המדרש, וכאין זה בגמרא במסכת חגיגה גם כן, שכתוב שם שיוסף אמר להם, אני יוסף אחיכם, ולא יכול לאחיו לענות אותו, עם תוכחה של בשר ודם כך, תוכחה של הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה. כבר מרשה שם עליו השלום, מבאר בדיוק מה קורה. וידוע, וגם דיברנו זה בשנים שעברו, שכל המפרשים עומדים להבין, מה יוסף הוכיח אותם את האחים? אמר להם, אני יוסף, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. הוא הוכיח אותם. ולא מובן, מה כאן הוכחה, מה כאן תוכחה? אם היה אומר להם, איך עשיתם מעשה כזה מכוער, לקחת אח, למכור אותו, להעביר אותו מיד ליד, משמעאלים, למדיינים וכו', עד שמכרו אותו למצרים, טוב, תוכחה. הוא לא הוכיח אותם כלום. אומר להם, אני יוסף אחיכם, חזק וברוך. תשמע פה תוכחה? והמדרש והגמרא אומרים, אוי וי, אם תוכחה של בשר ודם כך, תוכחה של הקדוש ברוך הוא שיבוא להוכיח כל אחד ואחד, אוי לנו מיומדים תוכחה. טוב, מה כאן תוכחה? אלא, כמו שאמרו כל המפרשים, ותמיד אני מקריא את זה מספר בית הלוי על התורה של הגאון מברית זצ"ל, מבאר כאן בטוב טעם ודעת, שכאן עומק התוכחה הנוראה. אומר, שבדרך כלל, אדם שעושה מה שעושה, מעשה שלא כהוגן, מכין לעצמו איזה תירוץ. הוא מסביר, הייתי ככה, ככה, יש לו כל מיני תירוצים. לא שווים, אבל ככה הוא מתרץ את עצמו. ישאלו אותי, אני אגיד כך, ישאלו אותי, אני אגיד כך. כמו שאומרים, יש אחד, באים אצלו, משל אני אומר, אומרים לו, בוא, תעזור. יש פה אחד שנזקק ונצרח, ומצווה לעזור לו, בנות חסדים, בפרט משקטוש חנרוך, שהעיקר המצווה של צדקה לעשות שהשני לא ייפול. שלא ייפול, אם ייפול מנכסיו, ייפול לגמרי, אז זה קשה מאוד. עכשיו לרומם אותו ולהקים אותו לגמרי מחדש זה מאוד קשה. אז צריך לפעול שלא ייפול. זו הגדולה שבצדקות. אז אומרים לו, בוא, תעזור. מה התירוץ? מה אומר? אין לי, אין תקציב. לזה אין לו תקציב. טוב, אין, מה נעשה? אבל, כמו שידוע מפורסם, לעניינים אחרים, פתאום אתה רואה שיש לו בעין יפה, כגון, יש נסיעה לחוץ לארץ, אתה מבין? נוסעים ליוגוסלביה, מה יש שם אני לא יודע, איזה גיהנום, על כל פנים, אז זהו, קונה כרטיס מחלקה ראשונה ונוסע, ואחרי 120 שנה שלו יראו לו את התמונות. מה יראו לו? איך שבאו אצלו הגבאים הצדיקים מבקשים לו צדקה, והוא צועק, אין לי, אין לי, אין לי, דופק על הכיס, שומע הרבה רעש, אבל צועק אין לי, אתה מבין? ואומר, טוב, מעמידים את התמונה ככה, ואחר כך מראים לו תמונה אחרת, איך הוא קונה כרטיס, מחלקה ראשונה, ונוסע וכו' וכו'. שאומר אותו, נו, מיסטר אין לי, מה קרה לך? פתאום נהיה לך נס, פתאום נהיה לך, צמח לך בכיס. זה התוכחה הכי נוראה. כשלוקחים את התירוץ, כשלוקחים את ההסבר, שבזה האדם רוצה לתרץ את עצמו, ליישב את עצמו, ובסוף זה מתהפך כנגדו, או אז כבר נעתק הדיבור מהפה, מה אני יכול להגיד? אם אני הכנתי תירוץ, בסוף התירוץ מתהפך עליי לתביעה ולקושייה, אומר הגאון בית הלוי פה, מעריך הרבה הרבה, שכאן כל הזמן, כל הנאום הנורא של יהודה, שהוא המייצג של האחים, מה הוא בא? מה הוא טוען כשהוא מצאו את הגביע אצל בנימין? יגש יהודה, והוא מתחיל לספר לו מה שקרה, ידבר נא עבדך דבר, מדבר בעדינות, עבדך, עבדך, באוזני אדוני,
מדבר איתו כל הזמן, אדוני, אדוני, מדבר על עצמו כלום, כל הזמן חוזר, ואומר בי אדוני, דבר נעבדך דבר באוזני אדוני, אדוני שאל, כל הזמן אומר אל אדוני, מדבר איתו בכבוד גדול, ואומר לו, מספר לו, על האבא הזקן שהשארנו אותו בארץ ישראל, וכמה תלאות עברו על האבא הזה, וכמה סבל הוא סבל בחיים. אמרנו לך, שאתה שאלת אותנו, יש לכם אב או אח? ענינו לך, כן, יש לנו אב זקן, וגם יש ילד זקונים קטן, וגם היה לו עוד אח, באמת, וכמו שאלה שמביא, אם היו אומרים שהוא חי, פחדו, תביאו גם אותו עכשיו, מה יהיה, איפה נאפס אותו, את יוסף, איפה נמצא אותו? הוא מת, שינה מפני הסיבה הזו, מפני היראה, הוא אמר את זה, אמר, אם אמר לו שהוא קיים, יאמר השליט הזה, המושל הזה, תביאו גם אותו, אוי ומה יהיה? ויוותר הוא לבדו, לאמו ואביו אהבו. פירוש, מהאימא האהובה על האבא שלנו, היא רחל, נולדו להם שני ילדים. אחד יוסף, והוא מת, והשני בנימין, שהוא ימצא אצל האבא, הוא לא בא איתנו, נפשו קשורה בנפשו, הוא המזכרת מהאימא היקרה האהובה עליו, כמו שאומר רש"י, מאותו האימא אין לו עוד אח. ומה אמרת? ותאמר על עבדיך, הורידו אליי ואשים עיני עליו. בואו תביאו אותו אליי ואני אסתכל עליו ונראה הכל יהיה בסדר. ואנחנו הסברנו לך. ונאמר לאדוני, לא יוכל הנער לעזוב את אביו ועזב את אביו ומת. שני פירושים. או האבא ימות מרוב הצער שלוקחים לו את המסגרת האחרונה שנשאר לו מהאימא בנימין. גם אותו לקחו, מי יודע איפה יהיה, מה יהיה הסכנות. האבא הזה כבר לא יכול לסבול, לא יכול להחזיק מעמד. או הבן ימות, כך אומר רש"י, ועזב את אביו ומת, אם יעזוב הוא את אביו, דואגים אנחנו שמא ימות בדרך, שהרי אמו רחל בדרך מתה. כבר לא מסמנה מילתא. כבר האמא גם כן בדרך מתה, וניקח אותו גם כן לדרכים האלה, לרדת למצרים. מי יודע מה יכול להיות? לכן אמרנו, תישאר אצל האבא, נשארנו אותו אצל האבא. ואתה, אדוני, התעקשת. לא, תעזור הנטויה. אם לא ירד אחיכם הקטון איתכם, לא תוסיפו לראות פניי. הכרחת אותנו, כפית עלינו להביא אותו. ואנחנו מסבירים לך, תרחם על אבא הזקן, נפשו קשורה בנפשו, מזכרת אחרונה, עבר עליו סבל נורא, עכשיו אתה רוצה לקחת גם כן אותו, מי יודע מה יהיה? ימות האבא. מה אתה אומר? לא, לא מעניין אותי. תורידו את האח הזה הקטון, ואם לא, אין לי מה לעשות אתכם. אל תבואו לפה, אל לא תוסיפו לראות פניי. ויהי כי עלינו אל עבדך אבי, הלכנו לאבא, מה נעשה? השארנו את שמעון אצלך והלכנו. ונגד לו את דברי אדוני, סיפרנו לו בפרוטרוט את כל מה שקרה פה. וככה אתה גזרת, אם יביאו את הקטן בנימין, טוב, אם לא, לא תוסיפו לראות פניי. ויאמר אבינו, שברו לנו מעט אוכל. הבאנו איתנו אוכל, הבאנו את התבואה, אבל כמה זמן זה יכול להחזיק? עבר זמן, נגמר, עדיין הרעב קשה, רעב כבד בארץ. ואני אומר, אז אבא ביקש, טוב תרדו עוד הפעם, נסעתם פעם אחת, תסעו עוד הפעם, תביאו את עוד תבואה, שיהיה לנו נחיית נפשנו. ואני אומר, אומרים לו לאבא, לא נוכל לרדת עם איש אחינו הקטון איתנו וירדנו. לא נוכל לראות פני האיש ואחינו הקטון איננו איתנו, זה עושה תנאי. לא תסיפו לראות פניי, רק תביאו לי את אחיכם הקטן. ואז האבא מתאונן ובוכה, ויאמר עבדך אבי אלינו, אתם ידעתם, כי שניים ילדה לי אשתי, אשתי היקרה, אהובה, רחל. ויצא אחד מאיתי ואומר אך טרוף טורף אחד בעוונות הרבים נטרף ולא הראיתי ודנה 22 שנה אני מחכה מצפה לא רואה אותו אין שום סימן חיים ולקחתם גם את זה מעם פניי וקראו אסון והורדתם את צוותי ברעה שעולה אני כבר אדם זקן מיוסר אתם רוצים גם כן שאני ארד לגיהינום? מה? אז עכשיו מה אתה רוצה? להשאיר אותו אצלך את בנימין הקטן אתה כבואי אל עבדך אבי כשאנחנו נחזור עכשיו שישאר פה בנימין ונחזור בלעדיו, והנער איננו איתנו, הוא נשאר אצלך, ונפשו כשורה בנפשו, והיה כראותו כי אין הנער ומת. אמרו המפרשים, לא נספיק אפילו להסביר לו מה קרה. הוא רק יסתכל, הנה הוא חזרו הבנים שלי, בנימין לא נמצא? ייפול וימות. לא יחזיק מעמד, לא נוכל אפילו להסביר לו מה קרה שהוא חי במצרים, אולי נביא אותו, אולי נפדה אותו, כלום. נפשו קשורה בנפשו, וברגע שלא יראה את בנימין איתנו, ייפול וימות. ואז מה? אנחנו נהיה רוצחים. והורידו עבדיך את צוות עבדיך, אבינו ביגון שאולה. מה עשינו? קיצרנו את החיים שלו, המללנו אותו ברגעים האחרונים.
איך אתה מבקש דבר כזה? אז מה? תן לך תחליף. אני אהיה עבד, אני גיבור חיל, אני אהיה עבד במקומו. תחזיר את הנער הזה, נעשה החלפה, נעשה פדיון שבויים. אתה יושב נעבדך תחת הנער עבד לאדוני, והנעל יעל ימחר, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי, פי נראה ברע אשר ימצא את אבי. נאום מרגש, נוגע ללב, איך שיהודה מתחנן ומבקש בשביל האבא, שכל כך סבל וכל כך נפשו קשורה בנפשו, ואם חלילה רק יראה שבנימין לא נמצא, לא יחזיק מעמד, ייפול וימות. טוב, אז מה כאן התשובה? אומר הגאון בעל בית הלוי, כמו שתמיד אנחנו אומרים, מה יוסף אומר? יוסף דואג להם, מציא את כל האנשים, שלא יתביישו, שלא יהיה להם בושה מהמצרים, הוא לא שוכח כל הזמן לכבד את האחים, שכל הזמן, גם בסוף הפרשה, מעביר אותם ממקום למקום, שלא יגידו, הנה באו אלה, גולים וכו'. ואז, אחרי שכולם יוצאים, ולא עמד איש איתו בהתוודא יוסף אל אחיו, רק יוסף לבדו, ואמרו במדרש, סיכן יוסף את חייו במה שאמר, שיוצאו את כל האנשים מאיתו. למה? ברגע שהוא לבדו, ועומדים שם, תודה רבה, ועומדים שם 10 אחים, גיבורי חיל, די לנו ביהודה, מכה אחת כבר מחסל אותו. בפרט שהם מרגישים שהם צודקים. מה בא בעלילות עלינו? מה רוצה מאיתנו? עוד פעם מרגלים אתם וכך וגביע וכו'. רודף! מכה אחת ניתן למחסל אותו. נגמור. איך אתה מוציא את כולם? אף על פי כן. שלא יהיה בושה לאחים שלי בהתוודע אליי יוסף אליהם. יסכן את חיי, יסכן את חיי. אבל אני דואג לכבוד שלהם גם. ואז, ויומר יוסף אל אחיו, אני יוסף, עוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבלו מפניו. השאל אומר המדרש, ואם ככה, תוכחה של קטן שבאחים, לא יחזיקו מעמד, יתביישו, נבלו. מה יהיה כשהקדוש ברוך הוא יכריח כל אחד? אלא, כמו שפרש בית הלוי, תמיד אנחנו אומרים, הוא תפס אותו בטענה שלו. אומר, רגע, רגע, מה אתה אמרת? תרחם, תרחם. אבא שלנו סבל מאוד, אבא שלו נתן לו אישה, אישה חשובה, אישה יקרה, והיא נפטרה צעירה, ב-36, נשאר לו שני אחים, שני בנים ממנה, אחד, טרוף טרף, איזה אסון על אסון, ועכשיו ניקח גם את זה, אוי ואבוי, הוא לא יחזיק מעמד ברגע הזה שיראה שבנימין לא נמצא, ייפול וימות. אז הוא אומר להם, אני יוסף, סליחה, גם כשמחרתם אותי, היה אותם תנאים, אני בן אהוב אצל האבא, מזכרת, מרחל, ונפשו קשורה בנפשו, והוא אוהב אותי, ועשה לי כותונת פסים. אבל, מכרתם אותי. לא אמרתם מה יהיה עם האבא, מה עם הסבל שלו, מה עם הצער והכאב שלו, לא עשיתם חשבונות. אז מה עכשיו אתה מספר לי סיפורים, תרחם על האבא, תחוס עליו שלא ימות? גם כשמכרתם אותי היה אותו דבר. זה הבהלה. שאותו תירוץ שהוא מכין, בסוף מתהפך עליו לתביעה, מתהפך עליו לטענה. אז כבר לא יכלו, נבהלו מפניו. אומר הבית הלוי, כמו שאמרנו, שלא יכין האדם תירוצים. ישאלו אותי כך, אני אגיד כך. ישאלו אותי כך, אני אענה כך. חביבי, אתה מתחיל פה עם בורא עולם, ושם הוא יודע להכין לכל אחד ואחד איך יראה לו, איך התירוץ שהוא מתרץ ומסביר את עצמו, יתהפך עליו לטענה ותביעה, נורא נוראות. לכן, לא זה הדרך ולא זו העיר, אלא לשפר את המעשים. לתקן את המעשים, בפרט בחודש הזה, כמו שאמרנו, שהחודש הזה מסוגל לתיקון העוונות, כמו שהיה בבית ישראל בכל הדורות, היו עושים בתעניות שובבים, עוד מעט מתחיל שובבים, בחודש הזה, לכן לא לחפש תירוצים, תירוצים לא יעזרו, שלא יתהפכו התירוצים לטענות וקושיות וטיובטות עלינו חלילה. לכן, הוא מעריך הרבה, אני רק אמרתי בקיצור, לכן צריך באמת להשתדל ולהתאמץ ולהתחזק בלימוד התורה, להתחזק בחסד, חסד באמת יכופר עוון, להיות אחד גומל חסד עם השני, רוצה בטובת חברו, וכמו שאמרנו, אהבת חסד, שתקוע בליבו, להיות אוהב חסדים עם, עם, עם אחינו בית ישראל, וזקוקים, יש הרבה עזרה שיכולים לעזור בכל מיני אופנים, אם בדיבור, אם בחיוך, אם להרגיע אותו, לעודד אותו. אין קץ, כמו שהבאנו פעם מרבן יונה, לשכר שאדם יכול לעשות בלשונו לנפשו. ככה לשון של רבן יונה בשער השלישי. אין קץ לשכר, שאדם יכול להרוויח שכר בשני עולמות, במה? בדיבור שלו, מה שהביא לנפשו.
הדיבור של האדם יכול הרבה הרבה. אתה רואה לפעמים אדם ככה, נפל, אין לו מצב רוח. אתה יושב, מדבר איתו, מעודד אותו, מחזק אותו. אתה לא יכול לשער, לדורות אתה בנית אותו, לדורות. הוא מה שהבאנו אז מהגמרא, שפגש אותו חכם בגמרא בתענית בדף כ', רבי ברונקה פגש את אליהו הנביא, שאל אותו מי פה בעיר שלנו, בשוק הדלפת, מי פה בין העולם הבא? אמר לו אין. אין? איזה פחד. כולם קוראים כל יום, אומרים, כל ישראל ישחק לעולם הבא, פתאום אומר אין. מה זה? עד שבסוף באו שני אחים ואמרו לו, אמר לו אליהו זה, הם שני אחים אלה בני העולם הבא. רץ מהר לשאול אותם, מה עשיתם? מה, איך זכיתם? אמרו לו, ענן, גברי בדיחי ענן. כמה חזרנו למעשה הזה, אנחנו אנשים שמחים ומשמחים. רואים אחד שהוא בצער, רואים אחד שהוא בכאב, באים לידו, מדברים איתו, מודדים אותו, עושים כל מיני פעולות, תנועות, יש אנשים שהם מיוחדים בתנועות, עושה לו ככה והשני כבר צוחק. למה? אני לא יודע, ברכה מן השמיים, ככה זה. אז לא, אומרים, מה אכפת לי, שמישהו ישבור את הראש לבד. לא, אנחנו בעד חייבים ובדיחי, עוזרים, משמחים, מעודדים, ממש בונים נפשות בזה. זה ככה, זה טוב. כשאדם גומל חסד, כשאדם עושה טובת חברו מול עיניו, דבר גדול, אבל אם חלילה, מה אכפת לי, יהיה מה שיהיה. אוי ואבוי. כאן המוסר הגדול, זה מה שלמדנו בפרשה, ובפרט בימים האלה, וכמו שאמרנו, היום היה ראש חודש, ראש חודש טבת, יהיה רצון שהחודש הזה סוף הקץ לכל צרותינו, תחילה וראש לפדיון נפשנו, ברוחני, בגשמי, נזכה לביאת גואל צדק במהרה בימינו, בנייה בית המקדש, לכן יהיה רצון.